איתנו עכשיו באולפן ערוץ 7, עורך הדין יוסף אקרמן, מנהל המחלקה המשפטית של עמותת עד כאן. שלום. שלום וברכה, יוני. אז העמותה עולה לכותרות, אתם בינתיים לא מקבלים סעיף 46. נכון, היום בוועדת הכספים, במסגרת הדיונים שלה, צריך לאשר את כל הרשימות של העמותות שזכאיות לקבל סעיף 46 לפי פקודת מס הכנסה, שבגדול זה אומר שבן אדם שתורם יכול לקבל החזר על המיסוי שלו בתרומה, בכפוף למטרות ציבוריות. עמותת עד כאן לעמותה מוכרת ציבורית, אנחנו פועלים בכל התחום שקשור למטרות לאומיות, הגנה על חיילי צה"ל, חשיפת פעילות BDS, חשיפת ארגונים שפועלים נגד מדינת ישראל, ואנחנו בשנתיים האחרונים פועלים, באחרונות פועלים כדי לקבל אישור סעיף 46 על זיכוי ממס. זה בעצם שמכירים בכם שהמטרה היא חשובה, שהמטרה יש, היא... אז החוק בצורה מאוד ברורה מסדיר רשימה של סעיפים של מהי מטרות ציבוריות, שארגון עד כאן נכנס פנימה לתוך מטרות ציבוריות, בעצם התהליך הוא שעוברים דרך רשות המיסים, יש בקשה, הבקשה נבחנת, נבחן תקינות העמותה, נבחן המטרות הציבוריות של העמותה, ולאחר כל הדברים האלה, בעצם עולים לוועדת הכספים לאישור, בדרך כלל מדובר על דבר שהוא נורא טכני, פרוצדורלי, עולה רשימה של עמותות, זה דבר שהוא בשגרה, מפעם לפעם, והרשימות מאושרות. לפי מה שאתה מבין, למה לא קיבלתם? אז היום מה שקרה בוועדה, הגיעה חברת הכנסת חדשה מטעם העבודה, נעמה ליזמי, ביחד עם עופר כסיף, מיודענו, ופעלו בצורה נורא נורא ברורה מול יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת קושניר, להוריד אותנו מהרשימה. מדובר בעוד צעד ובעוד ניסיון לפגוע בארגון עד כאן. זה לא פעם ראשונה, בטח לא בחודשים האחרונים. רק לאחרונה פורסם על נווה דרומי, שתמכה בארגון שלנו, והכתיבה שלה הופסקה בעיתון הארץ. מדובר על ניסיון נוסף שמצטרף לרשימה של תחקירים, שקריים ברובם, שמדברים על עובדות שהן לא נכונות ועל חצי עמותות, כלפי ארגון עד כאן. אנחנו בארגון, אנחנו מנהלים הליכים דיבתיים כלפי אנשים שמוציאים את הדיבה שלנו. חברת הכנסת ליזמי היום, שבאמת הוציאה את הדיבה שלנו בצורה מאוד ברורה, חוסה תחת החסינות ומתחבט מאחוריה. ואנחנו אומרים לה, אם את עומד על הדברים ואת טוען שאנחנו כאלה גנבים, שקרנים, עושים מעשים פליליים, אדרבה, תסירי את החסינות. אשמח להתמודד מולך בבית משפט. בוא נדבר באמת על הסעיף הזה, סעיף 46. כל העמותות שמקבלות את הסעיף הזה, שהוא מאוד חשוב בשביל באמת לגייס תרומות ותמיכה, כולם פועלות על פי קונסנזוס, או שלפעמים מדברים על דברים פוליטיים שהם שנויים במחלוקת? אז צריך להגיד, הפסיקה בנושא הזה מאוד ברורה. גם השנה ניתן פסק דין בנושא. הוועדה לא אמורה לדון בכלל בכל העניין, נקרא לזה הציבורי, במובן הפוליטי שלו. הוועדה אמורה לבחון בעצם את שיקול הדעת של רשות המיסים, שאמורה לבחון את התבחינים לפי מטרות ציבוריות. ויש עמותות כמו אמנסטי ישראל וארגוני שמאל רדיקלי אחרים, שגם מקבלים את זה. יש עמותות מיסיון שקיבלו את זה. זה הפסיקה האחרונה בבית המשפט העליון. לא יכול להיות מצב שבו במדינת ישראל, בכנסת ישראל, עמותה שפועלת למען חיילי צה"ל, עמותה שפועלת למען תושבים בערים המעורבות, עמותה שחושפת את כל המקומות שבהם מדינת ישראל לא רוצה להתמודד. עד כאן, זה מה שאנחנו עושים. אנחנו חושפים את כל התחומים האפורים, איפה שמדינת ישראל לא רוצה להיות, איפה שמדינת ישראל מנועה מלהיות, לפעמים מסיבות פוליטיות, לפעמים מסיבות של לחץ בינלאומי. אנחנו באים לחשוף את הדברים. ציינת והזכרת את חברת הכנסת נעמה לזימי, אבל מה לגבי חברי הכנסת מהמפלגות שאולי יותר מכירות, מוכירות את הפעילות שלכם? אז אנחנו לא ידענו שאנחנו עולים היום לוועדה. התהליך שאנחנו עושים כבר ארוך, הוא כבר כמעט שנתיים, ועלינו היום לוועדה וזה בא בהפתעה, וכבר קיבלנו במשך היום, לאחר הפרסומים, תמיכה וגב ציבורי מהמון חברי כנסת, מהרבה סיעות בבית. שתומכים בנו. גם מהקואליציה? גם הקואליציה וגם האופוזיציה, ואנחנו קוראים לכלל חברי הכנסת. מדובר פה על צעד לא לגיטימי. מדובר פה על צעד של חברי כנסת באמת מהשמאל הרדיקלי, מהקצה שלו, שפועלים לא לטובתה של מדינת ישראל, ומנסים למנוע מימון, או בעצם סיוע במימון על ידי סעיף 46, לארגון ששם לטובתו את מטרתת מדינת ישראל. ואנחנו קוראים מפה לכלל חברי הכנסת, אנחנו קוראים פה לוועדת הכספים, לחבר הכנסת קושניר, לכלל הגורמים, להחזיר את עד כאן לוועדה, כמו שאמור להיות, ולאשר את סעיף 46 עבורה. שמע, אולי זה סגנון הפעילות שלכם. אתם פועלים בצורה חתרנית, בצורת אפילו גרילה, וזה מה שבאמת מביא לכם הצלחות. אולי ככה, אתם קצת יותר קיצוניים בשביל חלק מה... אני חושב שזה לא רק העניין של הקיצוניות, זה עניין של היכולת שלהם להתמודד איתנו. עד כאן במהות שלה זה ארגון שהוא מבצע מחקר.
ועם מחקר מאוד קשה להתמודד, עם עובדות מאוד קשה להתמודד. מחקר שכולל שתולים בכל מיני הפגנות, כלומר, באמת... גם וגם. ארגון גם... שפועל בצורה מאוד... מעשית בשטח, ואולי זה מעצבן אנשים. כשאנחנו חושפים את עזרא נאווי ב-2016 בפרסום הגדול ואת כל הפעילות שלו נגד ערבים, צריך להגיד, שמוכרים קרקעות ליהודים ואחר כך מוגדש נגדו כתב אישום. כשאנחנו פועלים נגד יונתן פולק, אנרכיסט שפועל נגד חיילי צה"ל, שהורשע בבית משפט על פעילותו, וכל הפעילות נגדו נחשפה בזכות פעילות של עד כאן, עד כאן פועל עוד פעם בכל התחום האפור, איפה שמדינת ישראל לא תמיד יכולה או רוצה לפעול. וזה לא תמיד בא טוב בעין. אז הם אוהבים להתחבות תחת כותרת של פעילי שלום, ולא תמיד הפעילות שלנו היא באמת נעימה. ממה שאתה מכיר בשטח זה חברת הכנסת, או שזה מכבש לחצים מכל מיני ארגונים ועמותות? אני חייב להודות שעד היום לא שמעתי את השם של חברת הכנסת לזימי. אני לא מכיר אותה, אני לא יודע מה, היא לא יודע מה האינטרסים שלה והמינים שלה. לעומתה חברים שלה, שהיא אומרת שהם תמכו בה, אנשים כמו מוסי רז, אנשים כמו עופר כסיף, אנשים שאנחנו נתקלים בהם כבר שנים, אנחנו כבר יודעים את הפעילות שלהם, את הרדיקליות שבפעילות שלהם. טובתה שמדינת ישראל לצערנו לא נמצאת נגד עיניה. אולי בעשרת ימי תשובה, אפשר גם לקרוא להם לעשות חזרה בתשובה ולבחון מחדש את מעשיהם, הן במובן האישי, הן בממד הלאומי, ולמחדש לשקול את העניין הזה. עורך הדין יוסף אקרמן, מנהל המחלקה המשפטית בעמותת עד כאן, תודה רבה. תודה רבה לך, יוני. ערב טוב.